לכולם. תודה רבה שהגעתם בערב קר ורטוב זה. הכנו לכם ערב קצר, צעיר, רענן. יואו, יעל, את לא מבינה מה קרה לי עכשיו. את פשוט לא מבינה מה קרה לי עכשיו. מבחינתם זה היה כמו חלום, הזדמנות אדירה. הרגם לך את המתנה הכי גדולה שתוכלי לקבל. ככה התחילה אמא שלי. זאת תהיה חוויה של פעם בחיים, שתיכנסי אליה ולא תרצי לצאת אליה בחיים. ככה, היא המשיכה, כן? הציעו לעבר רילוקיישן בארצות הברית, ואחד שנוסעים. ככה, היא פשוט ככה זרקה את זה, להתבלבל, כן? הפילה לה את הסיוט הזה. ואז היא מאוד ממשיכה, שתלמדי שפה חדשה, תלך להדביק פיקס, יודעת מה זה? תרבות חדשה, חברים חדשים. אופ, תמיד מתחילים עם העניין הזה של השפה, כאילו שאני לא יודעת להדביק אם לא אסע. ואז כן, היא ממשיכה. אופ, משגע אותי, תקשיבו, זה ממש לא ממש לא מתאים לי. ואני ממשיכה, ניסיתי להשחיל מילה, להגיד משהו, וכרגיל הם לא מקשיבים לי. זה בוי מתאינה, כן, רק הם יודעים מה מתאים לי. ותעשי חיים חבל על הזמן, זה בדיוק הגיל לצאת, לראות עולם. ממש, אבל ממש, כן? בדיוק הכרתי את אסי, אנחנו כבר חודשיים ביחד, זה נצח. אני לא יודעת מה הייתי עושה בן אדם, והוא כזה מתאים לי, וכל מה שקשה לי, רק הוא יכול לבוא ולעזור לי, כן? ומה אני אעשה שם? אוף, וסוף סוף התחלתי שיעורי נהיגה, אני הראשונה. וזאת פעם ראשונה שאוכל לקחת את הבנות לקניון, לסרט, למסיבות, שלא נצטרך לשלם על האוטובוס, כן? ואז, די הטובות של אמא, שמתעקשת לקחת אותי איתה, כן? שבטעות אם אני לא אסע עם מישהו שהיא לא מכירה, ובטעות יש שיכורת, קורא אסלאמית, ואנוס אותי בדרך חזרה. כן? ממש, ממש. ואתם יודעים מה? אני לא יודעת מה הייתי עושה בני וואטסאפ. הייתי מתת לי, אבל מצד שני, מה יעזור לי הוואטסאפ? תוך שנייה אני כבר לא אהיה חלק מהחבר'ה, מהבילויים, מהריחונים. יואו, כמה אני אפסיד, המשימה של ארז! אני אפסיד בהתערבות של כמה פעמים, דור נפרדה מירונית, יואו, משגע אותי. אתם יודעים מה? גם עכשיו אני לא אכנס אותי לשום קבוצה שכולם יפתחו. אוף, למה אני? למה אני מגיע כל החרא הזה? ואחרי שהבנתי שזו כבר ההתחלה, שאלתי את אמא. אמא, איפה אני אלמד? לא ידעו חברים, משתגעת? ככה אמא מתחילה ואומרת שהיא הביאה לי את הבית ספר הכי טוב באמריקה, הכי יוקרתי. שכל הישראלים לומדים שם, והרבה מורות מלמדות שם עברית, ותלמדי גם תנ"ך ועברית, שלא תשכחי מאיפה באת. כן, זה מה שחסר לי. ועוד היא המשיכה, כן, שתיכנסי לבית הספר הזה ולא תרצי לצאת לעולם. ואז מגיע הבונוס האמיתי. זה לא סתם בית ספר פרטי יוקרתי, אלא בית ספר פרטי יהודי דתי. אמנם תצטרכי לבוש שמלה, לא מיני כזאת, את יודעת, קצת אחרי הברכיים, כך ש... כן, את יודעת שתכבדי את המקום, ובטח יהיו גם תפילות במהלך היום. אבל שתי לזה קטן עלייך, באמת, תסתדרי שם תוך שנייה ו... בשלב הזה, אני כבר התפוצצתי, באמת, אני לא יודעת מה הייתי עושה עם החצאית הזאת אחרי הברכיים שלא מחמיאה לי בשיט, ויצטרך להסתובב ככה בכל אמריקה. אתה יכול לשגע אותי, ועכשיו במקביל ממשיכים לרוץ כל הדברים שאני אפסיד. יואו, איזה טיימינג גרוע זה יכול להיות, סוף סוף אנחנו כבר מדריכות בתנועה ומובילות בסמינרים. באמת, אין דבר יותר טוב מזה, וכמה חתיכים היו בסמינר האחרון, יואו. אלו ההזדמנויות הכי טובות לפגוש את כל החתיכים האלה. באמת, אבל לא עכשיו כמובן, כי יש לי את אסי, אז זה לא מתאים, אבל איך אני אפספס את זה, באמת? ואסי, מה יהיה עם אסי? אוף, בטח ימצא איזה מישהי אחרת. אין, הם חיים בסרט ההורים האלה. לאמא בטח נמאס לעבוד, ואבא מתלהב מהרילוקיישן כמו איזה ילד קטן, אבל באמת. והי, מה, גם אני קיימת, למה אתם לא שואלים אותי אם זה מתאים לי? אוף, זה משגע אותי. אבל בעצם, אתם יודעים מה? אני טסה לחו"ל, מה? בשנתיים, שלוש. אני אוכל לחזור עם ארון מלא בגדים שכל החברות שלי יקנו בי. אוף, עוד חודשיים בערך מתחילה ההופעה של מרון פייב, ואוף, אני לא אגיע אליו הזמן, אבל אתם יודעים מה? באמריקה יש עכשיו תופעה של ביונסה, שהיא בכלל ביטלה לישראל, אז החברות שלי ממש יקנו בי. אבל באמת, אין דבר כזה, אי אפשר לדמיין בכלל דברים כאלה. וכל המותגים ככה, אני פשוט צריך ללכת 10 דקות מהבית, והנה כל המותגים שלי, ולא יצטרך לנסוע עכשיו חצי שעה לקריון. אין, זה פשוט מדהים. טוב, נו, לפחות זה. ומה עם אסי? תודה רבה, יובל זיו, ורנות הלב שכפה. אז כפי שאמרתי, את שהפריע לי, תודה רבה שהגעתם. אנחנו הולכים לעשות ערב נעורים. מסתבר שכאן בקבוץ יש אנשים שבזמן הנעורים היו בהתבגרות, הנעורים של היום וגם נעורים בעבר. נעורים שיצאו מהקיבוץ וגילו עולם חדש ומעניין, ואני מקווה שתהנו. ערב טוב.
כשאני הייתי בן 14 בערך, עבדתי בתחנת רדיו מחתרתית, בין הראשונות שהיה בארצות הברית. עד אז היו תחנות רדיו רק בפורמט של מה שנקרא טופ 40, עם הג'ינגלים ומלא מלא פרסומות ורק עם שירים קצרים. התחנות רדיו המחתרתיות התחילו לנגן שירים מתוך אלבומים, ולא רק את השירים הקצרים, הסינגלים. זה היה די מרגש, די כיף. עוד אפילו קיבלתי קרדיט מבית הספר על העבודה. והדבר הכי טוב, מה שעשיתי שם, הייתי מה שנקרא מהנדס, קוראו לזה מהנדס שידור. ישבתי מול הדי-ג'י ושיחקתי עם הכפתורים ושמתי את התקליטים ולא דיברתי. אבל הכיף היה שבאותם ימים היו הופעות שלוש פעמים בשבוע במקום שנקרא פילמור. מי שמכיר את זה, זה המקום המופעים, מופעי רוק הכי ידועים של שנות ה-60, של המפיק האגדי ביל גראם. ובזכות העבודה ברדיו הייתה לי כניסה חופשית וגם גישה למאחורי הקלעים, כך שהייתי שם כמעט כל שבוע, ועוד הצלחתי להכיר את כמעט כל המי ומי בתחום הרוק של אותם זמנים, אם זה ג'ימי הנדריקס, אם זה רולינג סטונס, אם זה כל מיני סוגים כאלה, ובשביל ילד בן 14 זה היה די כיף. הייתי בכיתה שנקראת ESL, זו כיתה שמיועדת לאנשים זרים שלא יודעים אנגלית. בעצם הסתובבתי בבית ספר עם מילון עברי אנגלי, ובכיתה הזו היו מלא מלא היספנים, הרוב. אני הייתי הישראלית היחידה והלא היספנית היחידה. ככה שמה שצברתי מזה זה בעצם גם השפה הספרדית. וזהו, זה הכל שולט בי עכשיו, גם האנגלית וגם הספרדית, זה מה שבעצם לקחתי מהשליחות שלנו בארצות הברית. וזהו, ממש עוזר לי כיום, וממש נהנית מזה, וזהו, אני מקווה שזה יישאר בי לעד. אני ראות ואני אספר לכם על משלחת ספורטאים שהשתתפתי בה. אז הרבה שנים אני עוסקת בספורט, בעיקר בתחום הריצה. הייתי בנבחרת ריצה בבית ספר והשתתפתי בתחרויות ארציות ואזוריות. לפני כמעט שנה המורה שלי לספורט באה אליי ואמרה לי שיש משלחת ספורטאים בסנט לואיס ושהיא חושבת שזה יהיה לי נורא טוב להשתתף בה ושזה יקדם אותי ושיש לי גם סיכויים טובים להצליח בה. אז הגעתי למיונים, ובסופו של דבר, אחרי מיונים באמת ארוכים, וכאילו לקח הרבה זמן להגיד את התשובות, אז נבחרו רק 10 נערים ספורטאים, 6 ספורטאים מיוקנעם ו4 ספורטאים מקיבוצי המועצה. משלחת הספורטאים שבה השתתפתי היא בעצם חלק מהשתתפות של ערים תאומות, בין יוקנעם מגידו לסנט לואיס. אז אחרי חצי שנה של גיבוש והכנה לנסיעה, יצאנו בסוף חודש יולי לסנט לואיס, בעצם להשתתף במשחקי ה-JCC מכבי גיימס, שזה ארגון של תחרויות ספורט מכל הסוגים, לנערים ונערות יהודים ממדינות של ארצות הברית, מקנדה, מפנמה ומישראל. המשלחת שלנו בעצם הצטרפה לנבחרת סנט לואיס, אנחנו הצגנו אותם בתחרויות וקיבלנו את המדים הייצוגיים שלהם והיינו איתם בפעילויות אחר כך, היינו פשוט חלק מהמשלחת שלהם, לא כמשלחת מישראל. במהלך השהות שלנו שם התארחנו אצל משפחות יהודיות, אני וחברה התארחנו אצל משפחה יהודייה שבעצם האימא היא רבה של בית הכנסת, הרפורמי היהודי של הקהילה, והיא הזמינה אותנו לקבלת שבת בבית הכנסת, שזה היה חוויה כאילו מאוד מיוחדת, כי זה נורא שונה ממה שיש כאן בארץ. זה היה פשוט לא שונה, כאילו. יצרנו קשר ממש טוב עם המשפחות, עם הילדים שלהם, ואנחנו איתם בקשר עד היום. כשנפגשתי שם עם הנערים
בסנט לואיס, יצא לי הרבה פעמים להסביר להם שלא כל מה שהם רואים בטלוויזיה ושומעים בתקשורת זה באמת מה שקורה פה. הם רואים בעיקר את הדברים הרעים, את כל המלחמות ואת הסכסוכים שיש, ולי יצא להסביר להם שזה הרבה יותר מזה ושיש פה אווירה אחרת לגמרי, ושזה באמת חלק נורא קטן מהחיים שלנו במדינת ישראל. אחת המטרות של JCC מכבי גיימס היא גם בעצם תרומה לקהילה. אחת מהפעילויות שהיו לנו שם זה היה הכנת ארוחות לנזקקים מתרומות של יהודים, שיהודים תרמו בקהילה, שזה גם גיבש אותם עם כל הנערים שהיו שם. אני השתתפתי בתחרויות הריצה בשתי מקצים, מקצה של 800 מטר ו-1500 מטר. במקצה של 800 מטר זכיתי במדליית כסף. ובמקצה של 1500 זכיתי במדליית זהב. זה לא הלך, לא הכל הלך שם כל כך חלק וטוב כמו שזה נשמע. אחרי המקצה של 1500, שעברתי את קו הסיום, אני לא הצלחתי יותר דוח על הרגל, אני לא הצלחתי ללכת. לקחו אותי למרפאה שם ועשו לי פיזיותרפיה, ואז אמרו לי שאני כנראה קראתי רצועה או גיד, ושאני אצטרך ללכת לבית חולים וזה, אבל הייתה לי מאמנת ממש מדהימה וטובה שדאגה לנו, אז היא הביאה לי מין מגף אורתופדי כזה שעזר לי ללכת בלי שהייתי צריכה לנסוע לבית החולים. ברגע שעברתי את קו הסיום שם בפעם ראשונה על המסלול, שזה מסלול מדהים ולא, אין דברים כאלה בארץ, זה גם, זה נורא ריגש, אז נורא התרגשתי ונורא הייתי גאה בעצמי על זה שהגעתי לפה וגם על כל הדרך שעברתי עד שהגעתי להישג הזה, וגם די הרשמתי חלום של להשתתף בתחרות בינלאומית וגם להגיע להישג כל כך טוב, כאילו מקום ראשון בגיל כזה בתחרות בינלאומית, אף אחד לא חשב שנגיע לזה. אחרי התחרויות אני המשכתי עם אמא שלי ואח שלי לטיול בקליפורניה. היה קצת קשה עם הרגל, אבל עם המצב זה השתפר והכל היה בסדר. זו הייתה חוויה מדהימה עבורי, שבה למדתי, שבה הצלחתי לשלב את כל הדברים שאני בעצם אוהבת, שזה ספורט, חברה, משפחה, וגם למדתי המון על הנערים היהודים האחרים בכל העולם. אז אני בגיל 15, הורים אמרו נוסעים רילוקיישן לקליפורניה, גרתי בסן פרנסיסקו שנתיים וחצי, ובאתי מאוד בועטת וכועסת, ממש ממש לא התאים לי מבחינת הזמן שלי בחיים, וגם בכלל לא הבנתי את הסיפור, אמנם דיברתי אנגלית, אבל לא כל כך הבנתי מה קורה שם, ואחד האירועים הדרמטיים שלא כל כך הבנתי איך מתנהלים, זה שבסוף כיתה י"א יש אירוע שנקרא הפרום. והייתי יחסית צעירה וניסיתי להיות בסדר וללכת לפי החוקים, והיה לי חבר, הוא הזמין אותי לפרום בצורה טקסית וידועה, והלכתי וקניתי שמלה עם מלמלות ונעלי עקב, אפילו קצת התאפרתי נראה לי, זה דבר שבחיים לא עלה לי על הפרצוף, ועשיתי את כל מה שהיה צריך לעשות. אמרו שצריך לקנות את הדבר הזה, קרוסאז', שזה פרח מטופש לגמרי שצריך לשים על היד, והבחורה צריכה לקנות עם לבחור, עשיתי את כל מה שצריך. נסענו בלימוזינה, והגענו לאיזו מסעדה, ואחר כך הלכנו לאירוע, והצטלמנו ורקדנו, היה ערב זוועה, לא הבנתי מה אני עושה שם, לא עניין אותי שום דבר, אבל עשיתי את כל מה שצריך. ואז קצת התבגרתי, עברה שנה, ובסוף י"ב יש את האירוע שיקרא דבור. ואז כבר זרקתי את החבר, לקחתי את ידיד שהזמנתי אותו, והחלטנו שאנחנו עושים את זה קצת אחרת. אנחנו לא עושים כמו חוקים, אנחנו עושים כמו שבאללה. והחלטנו שאני חייבת שאני לא לובשת שמלה, כי באותו זמן לא לובשתי שמלות כל כך, והחלטנו להתלבש בתור ערפדים. ואנחנו מגיעים שם על המקום, ומסתכלים מהאנשים בכניסה, כי יש אנשים שמכניסים פנימה, וככה לא חייבים לבלוע אותנו, אבל הלכנו לפי החוקים הבסיסיים, ואני בסדר, אז נכניס אותנו פנימה, וזרקנו על כל החוקים, עשינו בדיוק מה שהתחשק לנו, והיה ערב מה זה כיף, ולא היה אכפת לנו, עשינו לפי החוקים, אבל לפי החוקים שלנו. Living in America.
באותם ימים לא היה דבר שהייתי מוכן בו להחליף את חצר המשק בעורבת הסוסים, בהבירה הסוסה, בשוקת הבטון שלה, הכרם בשיפוליו הדרומיים של הקיבוץ, קפיצות מגג המטבל לדורה התובנית, טיולי קבוצת זית לגישרון, והעלייה המפרכת דרך החזירייה ופדחתו של דנו המחנך בוהקת מהשמש שעה שאנו קשובים לסיפור בעת טיול. תראו לי ילד שישמח להיות יוצא דופן. על אחת כמה וכמה ילדים שלבשו אותם בגדים, נעליים, תחתונים, רצו יחפים ולכולם אותה תספורת. ובכן כאן מתחיל סיפורנו. הספר של הקיבוץ שלמה לינדר היה גם חיית מדופלם ומעשן כבד, וכאשר הורוני ללכת לשלמה לינדר כדי למדוד את מידות גופי הצנום על חשבון שיעור, היה זה אירוע חריג, וחריג לא אהבתי להיות. פעם אחר פעם יצאתי מן השיעורים, ובשלב מתקדם של מעשה החייתות הונח על גופי אריג צמד דוקרני שכינוהו חליפה. זו הייתה המשמעות הקונקרטית ביותר לכך שאני עומד לצאת לשליחות ואני בכיתה ב'. אבי חנן, בראשית ימי הקיבוץ, נשלח ללמוד הוראה בסמינר הקיבוצי, יחד עם חמתי דבורה, חזקיהו. משסיימו, הלכה דבורה לגנן, ואילו אבי הלך לחנך, ומשסיים שש שנים מקבוצת נחליאלי, הקבוצה הראשונה של הקיבוץ, נקרא לצאת לשליחות של השומר הצעיר בשיקגו. חנותים בחליפות הצמר הדוקרני, אופנת עילית מבית היוצר של קיבוץ רמת השופט, אחי הגדול ממני ואני, יצאנו לשייט בעקבות מסעו של קולומבוס. הפלא הגדול ביותר הזכור לי הם האורות הצבעוניים שראיתי תוך כדי נסיעה, בפעם הראשונה בחיי ברכבת. יחזקאל ונדב אז היו גדולים ממני בין השבע במעט, ואחראי על התאורה באותם ימים היה יודלה, שאכל בצל לבריאותו, ובקיבוץ לא היו אף נורות חצר. את פנינו בניו יורק, מקום מגינת הספינה, קיבל הדוד שלנו מוריס, ששלח לנו לפרקים חבילה לקיבוץ עם נקניק משובח. בשיקגו שכרנו דירה ליד אחיה ואחותה של אמי משקה, שהגיעו לחוף מבטחים בשיקגו לאחר ששרדו את השואה והקימו משפחה. אזור המגורים לא היה משהו, דמה לסביבת המגורים של מרלן ברנדו בחופי הקרח. כאמור, לא משהו. ארץ השפע עם תרבות שתיית חלב מפוארת בלוויית קורנפלקס, מי ראה, מי שמע בטלוויזיה לצד אלפי סרטי קאובוי, והמועדף בהם, הלון ריינג'ר. מנפנף בקובעו. באותם ימים נפל על ראשם של היהודים דרך אמריקה דבר משפטם בריגול של אתל ויוליוס רוזנברג, שזכור לי כזעזוע נורא. טיולים במישיגן אבניו ובמוזיאונים הנפלאים היה מוקד עניין עבור אבא, שהייתה בו תאווה אדירה לתרבות. וחנות הכל בו מרשל פילד, שהייתה מוקד עניין של אמא. אך כאן נעצור, שכן זמננו קצר וצריך לחזור לישראל. אני זוכר את השייט באונייה ששמה ארצה, לאחר מכן נחיתה קשה עד קשה מאוד בקבוצה קשוחה
שחייבה הסתגלות תוך כדי תנועה למשחקי כדורגל, מחניים, גידול יונים ומעשי קונדס של כנופת הג'נדגה. הבאנו איתנו זוג אופניים מתנה לקבוצת זית, זה היה זוג האופניים השני של הקבוצה. מצאתי מעט גיוון מצבעי החולצות, ייתכן שהסתלקותו של סטלין מחיינו אפשרה זאת. העברית כמעט נשכחה ממני, אך ידיעת האנגלית היה מצרך יקר בכיתה ה'. כך הפכתי למורה לאנגלית של קבוצת זית. דנו, מחנך הקבוצה, האמין בי וזיכה אותי לימים בתפקיד הראשי בהופעת הסיום בכיתה ו'. שבתי להסתפר אצל שלמה לידר, אבא לחנך את קבוצת רימון, אמא למתפרה, ואח שלי חדל להרביץ בי, ובקבוצה ניסיתי ככל יכולתי לעמוד בסטנדרטים של ילדים מתבגרים. כשהייתי בת 17, הייתי קצת שוויצרית, כמו, אני יכולה להיות סמטק. אז ישבנו בג'ים, והקיתי, וכל הבנות היו איתי, ואני אמרתי, או, מקשך לי לעשות איזה תרגיל. אז שכבתי את 8 בנות, ואחד על יד השני, ואמרתי, אני אקפוץ, ואני אעשה סלטה מעלכם ונגיע לצד שני. אז אני רצתי, ובאמצע הקפיצה, איזה בחור שישב על ספסל מהצד, רץ כלפיי, ואני פשוט הפכתי, התאפקתי באמצע האוויר ונפלתי על הגב. והריצו אותי לבית חולים, וגילו שאני שברתי שתי חוליות והצטרכתי לשכב חודשיים בבית חולים. זה לא היה כל כך נורא, חודשיים פלוס מלימודים, מבית ספר, כל הזמן אורחים, כי הייתי, בית חולים היה קרוב לבית ספר שלי, אז הם באו כל הזמן לבקר, ואני זוכרת סילבסטר, אבא שלי הביא לי Chinese food, היה לי טוב. אחד מ-10 ילדים, זה היה כאילו התקופה שלי לבד, והיה כיף. טוב, אז ערב טוב לכולם, קוראים לי יעל. ובשנתיים האחרונות לא גרתי בישראל, גרתי בטורונטו, קנדה, כחלק מהשתלמות של אבא שלי בבית חולים בטורונטו. והיום אני אדבר איתכם על איך זה בעצם להיות נער במדינה זרה, ואיך זה לעבור בגיל מאוחר לגור בחול, ואיך מסתדרים מבחינת חברים ולימודים. טוב, אז לפני שאני מתחילה קצת גיאוגרפיה, למי שלא יודע, קנדה נמצאת בצפון אמריקה, שזאת היבשת פה, ממש בארצות הברית. ובקנדה יש, כמו בארצות הברית, פרובינציות, שזה בעצם ה-States, המדינות שיש בארצות הברית, ולכל פרובינציה יש ראש ממשלה משלה, בית משפט משלה, עיר בירה, חוקים, כמו מתי אפשר להוציא רישיון נהיגה, חוקי שתייה, ובעצם מערכת מתפקדת כמו המדינה בפני עצמה. ואנחנו היינו באונטריו, שזאת הפרובינציה פה למטה הכי דרומית, והעיר בירה שלה היא בעצם טורונטו, ששם גרנו. אז מעבר לארץ חדשה בגיל 13 אכן לא פשוט. היה הרבה מאוד כעס על ההורים, שאיך הם עושים לי את זה, ואיך הם לוקחים אותי מכל מה שאני מכירה, חברים, משפחה, בית ספר, אין ספור מריבות ובכי. אבל בסופו של דבר לא הייתה לי ברירה. ונסענו. זה בעצם הבית ספר שלי בטורונטו. כשהגעתי הכל היה מאוד זוהר, נבחרת פוטבול, זאת הקבוצה, מעודדות, לוקרים, זה היה מאוד כמו החלום האמריקאי. אז זה כן היה משהו חיובי, אבל לא רציתי להיות שם, בוא נגיד כך. ואז קושי של השפה. אז ביום הראשון הלימודים הייתי בשוק טוטלי. לא ידעתי מה הולך סביבי, לא ידעתי אם אני בכיתה הנכונה בכלל, מה המורה אומרת, המורה לא הבינה מה אני אומרת. היה בלבול. די התפללתי בשבוע הראשון שאף אחד לא יפנה אליי, כדי שאני לא אצטרך להדגים את כישוריי באנגלית.
אבל מהר מאוד הפנו אותי למשהו שנקרא ESL, שזה English as a Second Language, שזה בעצם תוכנית של ילדים שמגיעים ממדינות שונות, ובעצם קנדה היא מדינת מאגרים, אז בעצם כולם כמעט בערך מגיעים ממדינות שונות, אז זו קבוצה של, זו כיתה בעצם, כיתה קטנה שילדים מכל מיני מדינות, שבעצם או שלא יודעים אנגלית, או שהאנגלית שלנו ברמה נמוכה, או שזה לפי שלבים, נגיד, היו לי הרבה מאוד ילדים בכיתה מכל מיני מקומות, ילדים סינים, פיליפינים, מירדן היה לי, מעיראק היה לי, מטורקיה, היו גם כמה ישראלים, ופה אני בעצם מקבלת תעודה בסוף כיתה ח' על סיום בהצלחה, וזהו. ואז הגיע החורף. זו תמונה שצילמנו מהחלון שלנו בבית בטורונטו. לפני זה היה את הסתיו, את השלכת, שאפשר לראות בעצם את העץ הזה, שבעצם אותו עץ עומד בשלכת ואז בחורף. חורף בקנדה הוא חורף לא קל, היינו בשוק. זו תמונה שצילמתי ברחוב בטורונטו, אחרי סופת שלגים. מינוס 23, כמו אפשר לראות, זה באוטו שלנו, צילמנו. כן, חורף. אבל יש גם יתרונות, היינו נוסעים הרבה מאוד לסקי, כמעט כל סוף שבוע, שזה בהחלט משהו שרכשתי ככישרון ושאין בישראל, ואני ממש שמחה שכן יצא לי. ואז חגים בטורונטו, איך בעצם נשארים נאמנים ליהדות שלנו, לציונות, איך משמרים את המנהגים ואת החגים. אז פה אנחנו בסדר פסח יושבים עם עוד משפחות ישראליות שגם היו באותו מצב שלנו, בהשתלמות כרופאים בקנדה. ובעצם אפשר לראות את הלווין, חצר של איזה מישהו בשכונה, שהיה מאוד מקושט. וזה בעצם טעימה גם שימור החגים היהודים וגם טעימה מחגים בעצם שהם נוצרים, שזה היה משהו שמאוד אהבתי, שזה היה מאוד כמו מסרטים להסתובב בין בתים ולבקש ממתקים, זה היה מאוד נחמד. ואז יש את חנוכה, שזה בעצם החג שלנו, ומקביל שזה קריסמס, שבעיניי הכי יפה שראיתי שלי יצא לראות, הכל מושלג ויפה. אז עם כל המגרעות יש גם יתרונות. לטעמי, ההורים חושבים שהכל היה יתרון אחד גדול, אבל אני חלקתי הדאטה. אז פה אנחנו בטיול בקיץ שעבר בערי הרוקיז בקנדה, טיול של חודש בקרוון. אז אפשר לראות את חלק מהענפים, יש אין ספור תמונות, חלק מהענפים שראינו וחיות, בעצם הייתי ענפים שאף פעם לא חשבתי שאני אראה לא בישראל ולא לא, לא ככה ולא כל כך הרבה זמן, אז זה כן היה מדהים. אפשר, תמונות של ענפים שעוצרים נשימה. ולסיכום, אני חושבת ש... עם זה שהייתי מאוד נגד כל הרעיון בתחילת השנתיים, אני חושבת שהשנתיים האלה נתנו לי יתרון של שפה, של תרבויות חדשות, של להכיר את הקהילה היהודית גם בחול, להכיר אנשים חדשים, ובעצם לטעום מהכל, ובעצם רק עכשיו הבנתי כמה ישראל קטנה וסגורה, ועד שלא יוצאים החוצה ורואים את העולם הגדול, לא מבינים את זה. וזהו, תודה להורים. גרתי בבוסטון כשהייתי בכיתה ח' ובבית ספר היו שיעורי עזרה לתלמידים שלא היו מארצות הברית במקור, אז היינו בכיתה אני, ילדה מאיטליה וילד מברזיל, והמורה הייתה מראה לנו תמונות של דברים ושואלת אותנו איך קוראים לזה. ויום אחד הראתה לנו תמונה של אננס, ושלושתנו אמרנו ביחד אננס, אז היא הסתכלה עלינו ואמרה לנו נו, אז הסתכלנו עליה, אז היא אמרה פיינאפל. ואז הסתכלנו אחד על השנייה ואמרנו, אם שלושתנו אומרים שזה אננס במדינות שונות, כנראה שקוראים לזה אננס. טוב, הייתי בבית ספר לחקלאות, למגמה וטרינריות, ובתוך הבית ספר היה
קבוצת יהודים, אנחנו היינו שמונה יהודים, זה, כולם היו דווקא עם ציונים טובים, אבל לא היה לנו אוכל, ואנחנו רצינו לעשות מסיבה. החליטו שלשלוח אותי לארגון העולה בניו יורק, ושם נבקש מהם תרומה. הארגון שלנו היה איצפה, ארגון, ארגון סטודנטים אוניברסיטה, ציונים. ואני שם פגשתי את אשתי החמודה, שלא כסף לא קיבלתי, אבל קיבלתי אישה. כפי שהבטחתי, ערב קצר אך איכותי. תודה רבה ליעל, לרעות, למעיין ולחגי, לכל המשתתפים. מה? יובל, מה אמרתי, מעיין? התרגשתי נורא. אייל ועידו, על העזרה הטכנית, לצוות של טק, של תמיכות לעבוד ביחד, ושירי על החיבור, ותודה לכם על ערב זה, נתראה בערב הבא. Yeah.